זה עשרות שנים קיים במשפט הבינלאומי איסור מוחלט על עינויים. גם ישראל חתמה ואשררה אמנה בינלאומית נגד עינויים, עליה ניתן להסתמך בתלונות נגד השב"כ או המשטרה. עינויים לא מתבצעים רק במרתפים חשוכים, על ידי גופים חשאיים. גם אלימות משטרתית יכולה להיות עינויים. למשל, ששוטרים מאיימים עליך ומכים אותך, או מבצעים שימוש מופרז באמצעים לפיזור הפגנות, מדובר במעשים בלתי חוקיים, שחלקם מוגדרים משפטית כעינויים. לא מדובר במקרים בודדים. ב-2014 נפתחו במח"ש 604 תיקים על אלימות שוטרים. כמעט 2 תיקים ביום, אבל רוב התיקים נסגרו בעילות שונות, ומהשאר, כ100 הסתיימו בדין משמעתי בלבד, כ100 תיקים בלבד הגיעו להליך פלילי, ורק 90 הסתיימו בהרשעה. אז מה ניתן לעשות? מניסיוננו למדנו כמה נקודות שכדאי לזכור. חשוב לצלם את השוטרים, את האלימות ואת הפגיעות ברחוב או בהפגנה. צלם מיד ובקש מאחרים לצלם. בקש מהשוטר להזדהות, זה מותר. אילו מדים לבש האיש שפגע בך? האם מדובר בשוטר, איש יס"מ, איש צבא, איש שירות בתי הסוהר? זה חשוב כי לכל אחד מהגופים האלו יש מערך בירור תלונות משלו. נפגעת ונלקחת למעצר, זכותך לראות חובש. דרוש ממנו לתעד את הפגיעה. נפגעת ונלקחת לחדר מיון, ספרי שפגעו בך. דרשי מהרופא לפרט בדוח הכתוב את גודלן של החבלות, צבען, סיבתן ולצלם אותן. ייצוג משפטי. זכותך להיפגש עם עורך דין תוך זמן קצר. התייעץ עם עורכת הדין בקשר להגשת תלונה במח"ש. זכרי, בכל מקרה, המשטרה חייבת להביא אותך בפני שופט תוך 24 שעות. אם אתה קטין, זכותך להיחקר בנוכחות הוריך. מודעות בתיעוד יכולים לסייע לפעול נגד אלימות. בטורקיה למשל, מפגינים שמחו לפני 2 באיסטנבול דוקאו בגז מדמיע, רימוני הלם ועלות. פגיעות כמו אובדן ראייה, פגיעה בשמיעה או שברים בעצמות תועדו ושימשו כראיות משפטיות. גם בישראל, תיעוד מפורט משמש ראיה משפטית שמגדילה את סיכויי התיק. השנה טיפלנו במקרה של טף שהוקע בכת רובה בפניו על ידי שוטרי מג"ב, והוא הואשם אחר כך בתקיפת שוטר. בזכות תיעוד של פציעתו ושל פרטי האירוע הצליח טף לקבל פיצוי ותוקפיו נידונו לעבודות שירות ומאסר על תנאי. בישראל לא קיים חוק נגד עינויים, אך כן ניתן להביא להרשעה של שוטר שעינה בעזרת תיעוד ופנייה אלינו. אפשר לפעול נגד תרבות הטיוח. יחד נביא לשינוי באופן בדיקת תלונות על אלימות הרשויות. אם לא תתלוננו, האלימות תישאר. רשמו את הטלפון שלנו.